חברים, אנחנו התכנסנו כאן היום כדי לזכור ולכבד חבר מאוד יקר שנרצח, מי זה? סטינגר ישראל. אני מה דה פאק? מה? אני לא מאמין! אני לא מאמין! הוא חי! טוב. לאחר חצי שעה של צעקות, סטינגר, אני לא מאמין שאתה חי, אני לא מאמין! אומייגאד, לא אמיתי, זה חלום. כל כך טוב לראות אתכם, מה קרה? מה קרה? ברחתי לאיזה אי רחוק בשם אי הפשוש. רגע, רגע. שם הקמתי בית קטן ומלא חוות. איך לא נרצחת? לא, לא, אבל היה ניסיון... רגע, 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 תומר לא רצח אותך? לא, תומר בכלל לא היה באזור. אה, הוא לא רצח אותך, אז כל חיי היו שקר. ניסיתי לחתוך עגבניות ופתאום החרב נפלה לי. ואז פחדתי מאוד, כי חשבתי שזה היה מישהו. אה, רגע, זה לא היה אדם, זה היה רוטב? זה היה רוטב, בדיוק. דרך אגב, רוטב הייתה טעים? וואלה, לא יודע. לא ניסינו. הוא קצת היה מלוח. לא מכיר מישהו שליקק את הרצפה שלך עדיין. זה היה חודש מזר. טוב, בוא תראה מה חדש. בוא, הרבה זמן לא היית פה, בוא אחרינו. אוי, מה זה, בית קברות? כן, כן, יש פה בית קברות. יש פה הרבה אנשים שמתו. וואו. בוא, רגע. ליבי נהפך לזומבי וברח. איך יצאת מהקבר? אני לא יודע, עשיתי מיינינג, ופתאום הגעתי לכאן. וואי, זה נוח זה לעלילה. טוב, בוא אחריי. בוא. פה זה חוות אוויר... רגע, אתה מכיר את זה? כן, לא, זה באמת חדש. חוות סליים. חוות סליים סטינגר. סטינגר, חוות סליים. אה, יופי. חוות הסליים. כן. פה יש לנו... טוב, זה אמור להיות משטרה, אבל... בוא תראה מה קרה לבית שלך. חברת אקובילד רצתה לשמר לך את הבית, אז היא עטפה לך את זה בניילון. אה, אוקיי. ניילון איכותי. מה זה ניילון נצמד? במרקי ממש התגעגע לך, אז הוא בנה לך... קבר ענק. קבר ענק עם על הבית. אנחנו פנינו את אותו דבר במיני. אוקיי, זה הגיוני, אני מניח שזה מאוד הגיוני. רגע, מה חדש בתוך הבית שלי? אני שובר קציפת הזכוכית. בתוך הבית? או, וואו, היי, תרנגולות. תרנגולות. תודה רבה. אוקיי, זה לא יודע, כנראה מעבו את הב אז יש פה עוד קבר. מה? וואו, לא לזוז, אני לא רואה כלום. תגעלי לו. אני מעיף את הקבר הזה. מה זה הקבר הזה? לזכרו של סטינגר. בוא נע. אוקיי, אני מקווה שאף אחד לא... הנה רוטב. טעים. איכס. אתה יודע כמה דרכנו על זה כבר? כמה דרכנו על זה? כאילו רקדנו כאן סטפס. כן, רקדנו. זה היה כאן. ופה, טוב, אין לנו עוד משהו. יש לנו מלא ביקונים של תומר. כן, תראי כמה ביקונים יש לי. רגע, איפה האיש שלך באמת רחוק? לא יודע, נסעתי לכיוון ההוא, ובתמנון השלישי פניתי ימינה, ואז הגעתי לשם. בתמנון השלישי? כן. רגע, תמנון שלישי. כן. אני רוצה שואל את תמנון. בוא ננסה את זה. איפה יש תמנון? אין אחד אפילו. יש פה עוד שתי סירות, יאללה ביי. רגע, אז עד שאני לא מוצא את תמנון, אני לא מספיר, מה מתחיל לספור? אתה מוצא שלוש תמנונים. סירת ספורט. תומר, תראה אם אתה מוצא את תמנון. רגע, איפה אני הולך? אחרי מי אני אמור לעקוב? אחרי שמאלה. בתמנון השלישי. אוקיי, לקחתי שמאלה. זה היה... נראה לי אני רואה אחד מקדימה. איפה? אני חושב שזה היה ממש אחרי האי הזה. זה? הנה, זה זה? היי, יש שם את זה משהו. זה? זה האי שלך? הדבר המכוער הזה, עם מרפסת בולטת? או, ברוך הבא לאי הפשוש. אבל לא היה פה תמנון, עבדת עליי. אז כנראה שהוא זז. רגע, זה אי הפשוש? זה אי הפשוש. תנו לי להראות לכם את כל מה שיש לי להציע לכם באי הפשוש. אז פה איפה שנחלתם זה הנמל. זז! אני לא נתתי נמל שם, הנה מיקי. יו, יש פה סוס! יש פה את דוקטור סוז. רגע, תומר השתגע, עצור. אוקיי, פה יש לי עמדת התפללות לאל הצצו. וואו. כאן אני מתפלל עליו כל יום, ואני מאמין שהוא זה שעזר לי לחזור אליכם. אז... רגע, אני חייב להבין משהו. ברחת כי חתכת עגבניה? נפל לי החרב עליי, אוקיי? וחשבתי שהיה שם עוד מישהו בחדר. אז נבהלתי, וברחתי לכאן. אתה מפגר? אתם חייבים לבוא לאכול בחדר אוכל, בואו נאכל ונסעד יש לך חדר אוכל? כן. קצת מסוכן להגיע לחדר אוכל, אתה נופל מצוז. איך אני מכניס את הקטורסוז? איך אני יושב על הכיסא? פשוט תשאיר פה את קטורסוז, קטורסוז חולה יישאר פה. קטורסוז? זה המקום שהיה לי? אז אין פה כל כך הרבה אוכל, כי זה יהיה פשוט, עושה לו את היה מביא לי אוכל. אז רגע, אז שמע, זה לא בסדר, בזמן שכולנו כמה, חשבנו שאתה מת,
אתה היית פה במסעדה שלך. כן, זה לא בסדר. זה לא בסדר בכלל. אני ממש מצטער, פשוט מאוד מאוד פחדתי לחזור, וחשבתי שהרוצח עדיין מסתובב שם. כל החקירות. טוב, אבל אני שמח שחזרת. כולנו, כולנו שמחים. עכשיו אני יכול להרוג אותך בעצמי. לא. טוב, אנחנו די תכננו להרוג את הדרקון, אתה רוצה לבוא איתנו? אני אשמח לבוא. בוא נלך. בוא נלך. מעבר. מעבר. אוקיי, אנחנו פה. אנחנו הולכים להרוג את הדרקון. תסתכלו למעלה. אנחנו נעשה את זה בשיטת הארדקור ונקפוץ לפורטל. יואו. אני אתחיל לשים את העיניים. בבקשה. תנו לי דרך. אפשר אחד אי פעם לדעים. אפשר לשים את העיניים. שים לי עיניים. מה? איזה ציר מגניב. אולי נקפוץ ממעלה. בוא נקפוץ! רגע, מי הראשון? מי הפרייר קופץ לשם? אני ראשון. אני לא קופץ לשם, שלא שהוא אחרי נסה לקפוץ. אני אחרון. כתוב שם, דבר ברוקי טוקי, נראה שהכל בסדר, בסדר? אני פחד להתקרב. לא, לא, יבס! מישהו נכנס או ש... ג'ובאני רוסו, לא, יש! קפצו. נו? אני לא נכנס לשם. מי נכנס? לא, לא. אף אחד לא נכנס. כנסו כבר. לא נתקרב לשם אפילו. לא נראה לכם. נו. אני חצי משוגע? איזה בן. כולם עומדים בפינה. שמישהו ייכנס. מישהו יעמוד באמצע? מישהו יכול לעמוד באמצע? זה שאתה מחזיק אקס, זה לא חשוב. אוי, כולנו חברי פחדנים. יודעים מה? תקשיבו, אני לא הולך לקפוץ. ביי. לא, לא. פריירים. אני האמיץ היחיד פה. היי, לא, לא. אתה מיץ? אני מיץ, כן. נולדתי מיץ, אני אשאר מיץ כל החיים שלי. אני לא יודע אם שווה לקפוץ, שווה לקפוץ? לא, אתה תשאר שם, אתה לא תקבל את הרבה. יאללה. וואי וואי וואי, שווה לתקוף אותם. אתה יכול לקרות. איי איי, אנדרמן, אנדרמן. אוקיי, הוא טיפה יותר קשה מבדרך כלל. וואי, אין לי בלוקים, איזה גאון אני. אוקיי. אנחנו עומדים למות, כן? הצילו, אנדרמן. אנדרמן, אני יותר מסתריך עם אנדרמן מהדרקון. עזרו לי! אני שונא את האנדרמנים. וואי, יש את ה... צריך לשבור את ה... זה. טוב, יש לי פידר פולינג, אני עולה. טוב, אתה עולה. אתם רוצים להגיד לך אף אחד לא הביא אתו? אני ו... סטינגר, אתה הולך למות. קח את זה, קח את זה, מישל. תחדק את זה. אתה עוזר? לא, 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 לא! זהו, אני עולה. יש לי... זהו, יש לי פידר פולינג. זה, תגע, תגע, תגע. תרגו אותו כבר. זה מפחיד. רגע, רגע, אני בא לעשות. זה מאוד מאוד לא... מה? איפה הדרקון? פאק, הוא לידי? איה! איפה הוא? אח, יא זבל, דחף אותי. אני נשאר פה, זה מקום טוב. מומניאק, מה זה? אוקיי, תקשיבו, אנחנו נצטרך לעלות איכשהו. אתה לא יכול לקלוע על דרך זה, זה כל הקטע, אתה צריך לעלות איכשהו. אני... אני אעלה, אני אעלה. היי, פוצץ. אומייגאד. אם אני אתרקום... הוא יורד על אחד. נשאר אחד, לא? יאללה, פוצצו את זה. בוא נהרוג אותו. הנה הוא. תקחו את הזה שלו. לא, זה לא יורד מה. אני יורד. תחצל אותו, נו. תחצל אותו? תומו, תססס אותו. רגע, יש לי פה בקבוקים. וואי, זה חזק מן, אני לא שומע כלום. היי. אני לא שומע כלום גם. רק אני על... יוני, למין. אוקיי. לא, הוא יורה עליי. היי, היי, היי. תרגו אותו, תרגו אותו. יורד אליו. אוקיי. לא קורה לו כלום עכשיו. חרב. היה. ביי. יאללה, הורדת לו חצי. כן, יאללה, תרגו אותו. תסתכלו, אני מרביץ לו. תגידו, חצי לא עשינו כלום ככה? אני מרביץ לו. יאללה, עשינו אותו קשה. תומר, סוסי אמר להרוג אותו! טאנט, סופר תומר! סוסי! וואו, מה זה? הנה, אנחנו הורגים אותו! הוא מת! הנה! ייי! אקספי! שלי! איזה מרהם, מרהים! שלי! אקספי! מה? אקספי! לא, יא זבל! קיבלתי את האקספי! יא זחלה, יא תחת! לא! זה זד! איפה? בטעות נפלתי, זה לא פשוט. יואו, זה זז, יואו. יואו, ביצה, יואו, ביצה, יואו. יואו, זה זז, יואו. יואו, ביצה. רגע, איך אני מגיע אליכם? רגע, ביצה שלי. יואו, ביצה, יואו, ביצה. אה, הדבר הזה. אני משתגר לתוך הזה של האליטרות, יאללה, ביי. בואו ניכנס. סתם, בואו נענה. נו, יריתי, לא קרה כלום. נו. מה? היי. אוקיי, לקח לזה זמן.
כי זה הגיע אוקיי, אני לא יודע אם שווה להיכנס, תגיד את אוקיי. זה בטוח. וואלה, לא, אל תיכנס, אל תבוא, אין פה אליטרו. וואי, ממש מסוכן פה, יש פה. כן, אל תבוא, לא כדאי. אוקיי, אני בא. אוכל על הקצה. אה, בוא ניקח צמחים כאלה, אין לי. זה אליו חץ. זה צמחי הקורוס. צ'ורוס. צ'ורוס. טוב, איפה יש ספינות? לא יודע איפה אני, איפה אתה? יאללה, נחפש ספינות, חבר'ה. רגע, זה הפרח? כן. תראה, תשבור פה. יש, לקחתי פרח. בום, לקחתי... וואי, איך אני כוח לדבר המעופף הזה? לא, אני רוצה לקחת את הפרח, אני רוצה... רגע, בוא נלך ביחד. טוב, סניגר לבד. מה, איפה אתה? סניגר רוצה למות עוד פעם. לא. איפה אתה? חכה, אני... בוא ליד הפורטל. הינו. ליד הפורטל. איפה? שכחת שאני צריך לקחת קואורדינציות. אה, הנה. אה, נכון, קח את הקואורדינטות, ותרשום לכולנו ב-SMS. בפרלפון. SMS. בפרלפון. אה, שלי יותר מדויק. התקבל חציל חדש. אה, חציל. פה אתה. בוא, פה. מי שרוצה ליטרד ראשון, מביא לי, אוקיי? סבבה? סיכמנו? לא. יאללה, אהבתי את הרעיון. אני רואה כאן בלוקים, נראה לי... כוח אנדר פרל, כן, הם היו פה. אני היחיד שהיה לו את השכל להביא אנדר צ'סט. אתה היחיד שהיה לו את השכל, נקודה. ככה מצבנו ממש גרוע. עם זה אני יכול להסכים. לא, סתם, אני צוחק איתך. אה, ספינה, ספינה. לא סתם, אין. זה היה ברור. למה? זה בנסון. איפה אתם? הפרל הטרולר. איבדנו את סטינגר. סטינגר מת עוד... אה, לא. הוא מת עוד פעם? איי, מה? איך זה הגיע לו? אני לוקח את הצמחים. נו, גם פה היו, תראה, יש בלוקים. אה, הנה עוד פורטל. הנה הפורטל השני שהם מצאו. בוא נלך לשם. אתה מתקרב אליי, אתה מתקרב אליי, דוד. אה, באמת? אני לא רוצה להתקרב. טוב, בוא נלך ביחד כולם? יאללה, כולם ביחד. רגע, איפה נועם? איבדנו את נועם. אה, לא, אני לקחתי דרך משלי. טוב. אתם בדרך אליי. דרך החצי, הנה. הנה סטינגר, ודוד. לא, הוא רוצה להרוג אותנו, זהו. לא, אני לא רשע. אני הולך ככה, עם האנדר פרל ביד. אני לא סומך על אף אחד. טוב, איפה מישל? ברח לי, לא יודע איפה. רגע, חכו, חכו דקה. אנחנו פה עושים סיבובים. זה לא נראה מקום מבטיח. משם אולי נראה מקום מבטיח. אני אחרי דוד. אם אנדרמן לא ירביץ לי. אם. או סטינגר. רק חזרת מהחיים, אתה כבר רוצה לעשות בעיות? רגע, מגיעים עד לשם? לא. כן, מגיעים. עם אנדרפרל? לא, לא. לא. אה, אוקיי, תשים בלוקים. אני לא לוקח סיכון. שים בלוקים. אין לי בלוקים. אחי, אני לא רוצה לך. כך. הנה, יש לך מלא בלוקים. מה שנעשה מסביב, גם אפשר. אני לא רוצה לקחת סיכון את זה, אני סונא את המקום, אני מתאהב את המקום הזה. טוב, אני אעשה לך בלוקים בצדדים, אתה תעשה. אם יש מקום שאני מתאהב במיינקראפט, זה האנד. אני מפחד. אני מתאהב. די, טוב, זוז, אני אעשה את זה, אבל לא תצפו אותי. טוב, אני אעשה קטע שאני אמצא... בוא נבדוק כשאנדרמן לא זה. שיט, לא! מה? תקלת אנדרמן? לא. אנדרמן! אה, אני לא ממשיך, אני לא ממשיך אם אתם... אם יש אנדרמן עצבני, אני לא ממשיך. אה, פעם אותה. הוא כאן מאחורה. תרוג אותו קודם, חד אני אמשיך. יופי, התבנתם עוד אחד. אוף, אוקיי. כן, עם F1. יחס. אוקיי, אוף, אני מגיע. אני מגיע. אה, הגעתי, אני לא... מה? תומר, איך הגעת לפה? עם אנדרפרל. מניאק. טוב, יאללה, אני אסיים פה את הפרק. אני מקווה שנהנתם פרק הבא, נמשיך לחפש את האליטרה. אז תשאירו לייק, תירשמו לפרל הערוץ, תשאירו פרל התגובה למטה, תקבו בפרל הטוויטר, וזהו, יאללה, נתראה בפרק הבא של בוף. להתראות.